אוהבת את כל הדברים הטובים בשכונה שלך. את הקפה שמכינים בדיוק לטעם שלך. את הילדים מהגן של רבקה. ואת אלו שהיו בגן של רבקה. לעבור ליד בני הספה, לפגוש במקרה את החברה הכי טובה שלך, ולחייך לשומר בכניסה למגה בעיר. מגה בעיר, מהפכת המחיר הגיעה לשכונה. מהיום יש מחיר זול הכי קרוב לבית. מגה בעיר, זול בעיר.